שלום, קוראים לי בועז אקינו, אני בן 27, נוסע בסקייטבורד, יש לי סקייטבורד מגיל 6. בגיל 13 החלטתי שזה מאוד מעניין אותי, הסקייטבורד, כי זה היה צעצוע עד אז. אז התחלתי לנסוע כל יום בצורה של... נהייתי פשוט מכור לזה, חלמתי על זה בלילה. התחלתי להתעניין בכל מה שקשור לזה. נהיה לי כזה חלום להיות מקצוען. בגיל 18 נסעתי לארצות הברית לרדוף אחרי החלום שלי. והיום אני חושב שיש לנו אחלה תעשייה של סקייטבורד בארץ. יש קצת מקצוענים, יש הרבה ילדים טובים שעכשיו משתפרים. כשאני התחלתי לא היה לנו הרבה איפה לנסוע, הייתי נוסע בכיכר ברמת השרון, בכיכר המועצה. היה את הספורטק בתל אביב. עם השנים הסקייטבורד התפתח, נהיה ערוץ האקסטרים בטלוויזיה, אינטרנט, נהיה חשיפה, נהייתה מודעות הרבה יותר גבוהה. גם אירועים עשינו הרבה אירועים, תחרויות בתוך תל אביב לסקייטבורד לצעירים. אז הספורט התפתח, פתחה מודעות, נפתחו הרבה פארקים בכל הארץ. לדוגמה, בשנים האחרונות נפתח פארק בחיפה, בקיסריה, בתל אביב פארק גלית שהוא פארק ענק בחינם, פארק בשוהם, פארק באילת, פארק בקצרין. עכשיו אמור להיפתח פארק בזיכרון. זהו, סקייטבורד שינה לי את החיים. אז ככה, בסקייטבורד יש חברות שמספונסרות. לא, מה זה משנה, אני לא צריך להגיד את זה. מה אתה רוצה לשמוע? הייתי אלוף הארץ בשנת 2005-2006, בשנת 2001 גם. זה כל מיני תחרויות. תחרות האחרונה בינלאומית שלקחתי מקום טוב, זה היה מקום שני בהלסינקי, בגבול הפנהוף הלסינקי, שזה היה כזה טורניר של דברים, שהיה ממש מגניב. הדבר הכי מטורף שעשיתי זה זה שאני נוסע בסקייטבורד עד היום וחי מזה. ואולי שחזרתי לנסוע אחרי ששברתי את היד, שמו לי פלטינות ביד שמאל וחשבתי שאני לא אסע יותר וזה ואני אפרוש. חזרתי לנסוע, אולי זה משהו מטורף שעשיתי. יש תרגיל שאתה קורא לו מטורף, שהכי מטורף שלך. תשמע, אני חושב שדברים הכי מטורפים קורים כשאתה לא מתכוון, כשאתה נוסע לבית ספר, אתה יורד את הירידה ברייס וירדת על הכביש קצת וחתכת כמה מכוניות וניצלת בנס וזה מטורף וכל האדרנלין עולה לך ואז אתה הולך, אתה יודע, שיעור לשון. מה לך לעמוד? מה עוד? שאלת אותי עוד משהו? אני עכשיו עובד בחנויות סטריט משין, אני עוזר פה קצת עם הטים, אני עושה סרטוני וידאו ומצלם את החבר'ה, רוצים את הדברים. בחנות הסקייטבורד היחידה בארץ שהיא גם בעלות של סקייטר והיא גם מוכרת רק ציוד של סקייטבורד. פה לא תמצא פה רולרבלייד, לא תמצא פה בים, משקפי שמש, סקייטבורדים. יש לנו חנות בבן יהודה, בתל אביב ובגלית ברחוב לגרדיה 172, ברחוב לגרדיה 72, ובספורטק בתל אביב יש לנו סקייט פארק. The warmth I feel beside me is slowly fading. Would she hear me?
אושרי, אני אחד הבעלים של סטריט משין, חנות הסקייטבורד הכי טובות בישראל, כמו שאתם... עושה את העבודה הזאת בשביל הבית ספר שלכם. אז ככה, אני עושה 10 שנים הסקייטבורד, אני מבין הסקייטרים הראשונים בישראל, שעוד הכל היה פה בטול באזור הזה. גדלתי עם בועז, עם כל החבר'ה שאתם בטח כבר כולכם מכירים. לפני שעוד סקייטר היה פופולרי, היינו נוסעים בגולדה, כשהיינו ילדים. זהו, זה יודע כאילו. היום אנחנו מנהלים את התעשייה, אנחנו מחזיקים את כל התעשייה בידיים, עושים את כל התחרויות. יש 6 תחרויות בשנה שאנחנו מארגנים, יש דמוים מדי חודש בכל עיר. שמעון. מה התחרות הכי קרובה? התחרות הכי קרובה בפורים, תבואו. חופש פורים, יש Game of Skate בגולדה. שנה שישית ברצף. בפסח יש תחרות סרטים של כל עיר, תחרות סרטונים של ערים. מה עוד? הדבר שאתה מגדיר אותו הכי מטורף שעשית עם סקייט? הכי מטורף שעשיתי עם סקייט? וואו. נכנסתי ב3 ערסים. באמת. פיצצתי 3 ערסים שהיינו מצב שהייתי מנסח אותם בלי הסקייט. דבר אחרון, נדבר על גלית, גולדה, כל המקומות פה. גלית בעיקר, שנפתח עכשיו. אני חושב שגלית זה דבר כל כך טוב לסקייטבורד ודבר כל כך טוב למה שקרה בכלל בשנה האחרונה בישראל עם התעשייה של הסקייטבורד. מה זה גלית? גלית זה פארק ציבורי שנבנה בתל אביב לרווחת התושבים ולקידום הספורט. מה שטוב בגלית שזה יוצר סקייטרים חדשים ופתאום יש פה איזה מודעות לסקייט פארקים וזה ייתן מודלים לחיקוי לערים אחרות וזה הולך להיות משהו ממש ממש טוב.